גייז, מה קורה? כן, אני מתחילה ככה סרטון. היי! רגע, עכשיו אני בחושך. למה אני בחושך? רגע. פשוט הופך אותי לכתומה פה. טוב, לא נורא. כתומה it is. הזווית מצחיקה? העדשה לא נכונה. Oh, that's better. Yes, hello! היי גייז, מה קורה? תודה שחזרתם לעוד סרטון. כמה זמן... לא ישבתי והתאפרתי איתכם. It's been a minute, מה שנקרא. יותר מ-minute. It's been a month. יש לי הרבה דברים שאני רוצה כזה לדבר איתכם על זה, לעדכן אתכם. אנחנו מאוד אוהבים לעשות את זה תוך כדי שאנחנו מתאפרים, אז אנחנו פשוט נתאפר היום ביחד. אני יודעת שהרבה אנשים אוהבים להתאפר יחד איתי, כאילו כשאתם מתאפרים, אתם רואים את הסרטונים האלה בזמן שאתם מתאפרים, אז תרשמו לי למטה בתגובות, אם אתם מתאפרים עכשיו, כשאתם רואים את הסרטון הזה, אם אנחנו באמת מתאפרים עכשיו ביחד, או מתאפרות ביחד, או מתאפרים ביחד, אין לי מושג איזה איפור אני הולכת לעשות היום, כי אני לא מלמדת היום להתאפר, אני פשוט באמת מתאפרת יחד איתכם, אז אני בדרך כלל שאני יושבת להתאפר, אני לא ממש חושבת על מה אני הולכת לעשות, אני פשוט זורמת עם מה שבא לי באותו יום. מה שכן, אני כאילו לא הולכת לעשות איזה לוק מוגזם, כי תכלס, אני לא ממש עושה יותר מדי היום, אני כאילו צריכה לעשות כמה דברים, אני צריכה ללכת לסופר, להכין דברים בשביל להכין דברים, weird, I know. אני צריכה לקנות דברים, מצרכים, בשביל לעשות סרטון קיטו כזה, כשהרבה מכם מבקשים לראות כאילו מה אני מכינה ומה אני משלת וכולי, וחשבתי שנעשה כזה meal prep ביחד. אני כבר חופרת, שקט אשלי, תתחילי להתאפר. הזמנתי את השימר הנוזלי של יובל ססון, קוראים למותג שלה אוש ביוטי, והיא הוציאה, אם אני לא טועה בינתיים, רק מוצר אחד, שזה face and body glow. אני אשתמש בזה היום כדי לתת לי קצת glow על הפנים. אני חושבת שהדרך שאני הכי אוהבת לשים את זה, זה עם מברשת. Well, hello there, the airbrush. Airbrush, אזל מהמלאי, אני יודעת, זה ממש הבסלר שלנו. ונכון לכרגע, אני לא כל כך יודעת מתי הוא יחזור, כי אני אשתף אתכם אמיתי אמיתי, אני מקשיבה לכל התגובות שלכם, ואני שומעת שכאילו את כל הפידבק ואת כל הביקורת, לטוב ולרע, ואני שוקלת לעשות, לשנות את המברשות שלי. אני עוד לא יצרתי עוד כאלה, כי אני מתלבטת אם לייצר עוד כאלה, או פשוט לעשות איזשהו שינוי. אז כן, that's the truth, בגלל זה אין כרגע במלאי. אני פשוט שמה על המברשת. שימר נוזלי, יאללה, let's go. That's one heck of a glow. רציתי לספר לכם מה עובר עליי בצד הנפשי, נקרא לזה, מה המחשבות שלי לאחרונה. כמו שאמרתי לכם, התחלתי לעשות, כאילו מה זה התחלתי? אני הרבה זמן עושה מדיטציה, אבל התחלתי להיות קצת יותר... כאילו איתי, עם הנפש שלי, קצת יותר להקשיב יותר לנפש, קצת יותר להקשיב לרצונות, מתי אני צריכה הפסקה, מתי אני לא צריכה הפסקה, מה טוב לי לעשות באותו יום. והתחלתי, כמו שאמרתי לכם, לכתוב גם ביומן, שאני מרגישה שאני צריכה צורך בפשוט לפרוק, במקום ללכת לפסיכולוגית, שזה מה שפעם הייתי עושה, היום אני פשוט פורקת לעצמי על דף נייר, וזה מאוד מאוד עוזר לי, וזה גורם לזה שאני כאילו הרבה יותר... in tune, אני הרבה יותר יודעת, מבינה, שומעת, כאילו את מה אני הפנימי, פנימי, פנימי שלי אומר. אני ממשיכה הלאה לסיסי קרים של קוסמטיקס, הוא מעולה. יש פה SPF 50, אני גם אוהבת את זה מאוד, אני כמעט סיימתי אותו, אני צריכה לקנות חדש. ובגלל שאני כאילו באמת כזה מנסה להקשיב לקול הפנימי הזה, הבנתי שאני נמצאת כרגע במין תקופה תקועה. אני קצת תקועה, וזה בסדר. זה בסדר שבחיים שלנו יש תקופות כאלה ותקופות כאלה, ואני לא מתבאסת על זה, אלא אני מנסה באמת להקשיב לעצמי, להבין מה זה אומר, ולמה אני בתקופה הזאת. וכמובן שזה שילדתי הרגע, כמובן מאוד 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 קשור לזה שאני מרגישה קצת תקועה, כי אין מה לעשות. עם כל הפמיניזם, אני מאמינה שנשים יכולות לעשות הכל וכל זה, אין מה לעשות. עדיין התקופה הזאת שאנחנו באמת באמת בהיריון, יולדות, וכאילו השנה הזו, כמובן שאנחנו משלמות מחיר מבחינת התפתחות אישית, מבחינת קריירה, מבחינת הדברים האלה, אנחנו משלמות מחיר על זה,
אני חושבת שבאיזשהו שלב זה מתאזן, ואנחנו באמת וונדר וומניות, ואנחנו באמת יכולות לעשות הכל. מן הסתם שיש תקופות של ירידה, וכרגע אני בתקופה של, מה שאמרתי לכם, תקועה. ואני מרגישה שאני צריכה שינוי, אני צריכה קצת יותר גירוי. דיברתי על זה גם כשסיפרתי לכם שהתחלתי את התוכנית אשלי וחברים, וכאילו המעבר הזה לטלוויזיה, ואני אגיד לכם את האמת, המעבר לטלוויזיה זה לא הריגוש או הסיפוק שאני חיפשתי. חשבתי שכן, שאני אמצא את זה שם, אבל לא. אני כן הולכת לעשות בקרוב עוד כל מיני דברים בטלוויזיה, אבל זה לא כאילו מילא לי את החלל הזה של הרצון לעשות משהו אחר, שונה ולהמשיך להתפתח. אני שמה עכשיו את הקונסילר של לורה מרסייה בגוון N0.5. כבר סיפרתי לכם לפני הרבה זמן שאני רוצה לעשות פודקאסט, ופשוט כאילו לא מוצאת את הזמן, ובאמת היו שנתיים מטורפות, גם עמנואל וגם סופיה וגם את התוכנית טלוויזיה וגם כל מיני דברים שביוטיוב וגם המותג שלי, ובאמת המון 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 קורה, ולכן כשאני אומרת אני מרגישה תקועה, אז קחו את זה בערבון מוגבל, כן? כי כמובן שהכל עדיין קורה, כן? ואנחנו חיים היום בעידן ש... כל פעם שאני אומרת עידן זה מצחיק אותי, כי כאילו לעידן קוראים עידן. ואנחנו חיים באמת בעידן שהריגושים שלנו קורה כל כך מהר, אנחנו משתעממים כל כך מהר, ולכן אני מנסה כל הזמן להכניס בעצמי פרופורציות ולהגיד לעצמי, אוקיי, אשלי, רגע, התקועה בדיוק חודש וחצי, כאילו, הכל טוב, ילדת לפני חודשיים, כאילו, תרגעי, הכל טוב. אז כשאני אומרת לכם תקועה, זה לא מהמקום הזה, כי המותג מתפתח, ובאמת הרבה הרבה דברים מתפתחים אצלי, אבל אני כן עדיין מאוד רוצה לעשות פודקאסט, בתור מישהי שמקשיבה המון לפודקאסטים, גם שיתפתי אתכם בסטורי לפני כמה ימים שכאילו אני לאחרונה עושה ליחות בים בבוקר ומקשיבה לפודקאסטים ככה, וזה טוב לנפש גם, כזה זמן עם עצמי לחשוב וכולי. ביקשתי ממכם גם המלצות על פודקאסטים, אז תודה רבה, כי כמה פודקאסטים שהמלצתם לי עליהם, Oh my God, אני התמכרתי. מישהי אמרה לי על פודקאסט של Women Wanting More, אז תודה רבה. אחלה פודקאסט. שיתפתי אתכם מזמן שכאילו אני רוצה לעשות פודקאסט, ושאלתי אתכם מה דעתכם, וקיבלתי המון המון פידבק של כן, תעשי, כן, תעשי. רגע, פודרה? אני שמה טיפה פודרה של לורה מרסייה גם. הסיבה שכאילו זה פשוט עוד לא קרה, כי לא היה לי את הזמן, ולא רציתי להתחיל משהו עם בחצי קלאץ' כזה, רציתי כאילו אם אני כבר עושה משהו כאילו לעשות אותו טוב. בקיצור, אני חושבת על זה וחושבת על זה, ואני חושבת שהגעתי למסקנה שזה בסדר אם התוכן שלי ביוטיוב טיפה ירד בתדירות, טיפה, כמו שאתם שמים לב, אני עדיין מאוד מאוד פעילה ומאוד מעלה, אבל פעם הייתי באמת הורגת את עצמי כדי לעלות כל יום ראשון בחמישי, והיום אני אומרת, לטובת צמיחה והתפתחות שלי לעוד דברים וכאילו לאושר שלי, אני צריכה להוריד אולי טיפה מהיוטיוב וכדי שיהיה לי זמן לעשות דברים אחרים. אז כמובן שאני לא נהנמת מיוטיוב או משהו כזה, פשוט אני אומרת, אז בסדר, אז אם שבוע אחד יעלה סרטון אחד, לא קרה כלום, וגם כאילו מבחינתי שכשסרטונים יעלו, שאני אהיה ממש ממש גאה בהם, ושזה לא יהיה רק, אוקיי, אני חייבת לעלות סרטון, אז בוא נעלה סרטון. כאילו אני רוצה שכל סרטון שעולה לערוץ שלי, יהיה משהו שאני באמת מאוד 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 גאה בו. Oh my God, הנה אני מפדרת מבלי לעשות את מה שרציתי לעשות. רציתי להשתמש בקונטור הזה של טום פורד, של הוא כבר נהיה כבר ג'יפה ואני... פשוט רוצה לנצל אותו לפני שאני הולכת לזרוק אותו, כי זה ברור לי שאני צריכה לזרוק אותו בקרוב. אחרי הרבה מחשבה, החלטתי שאני רוצה לעשות פודקאסט באנגלית. אם הרבה מכם יודעים, אני מניחה שהרבה מכם יודעים, שפעם הייתי מעלה גם סרטונים ליוטיוב באנגלית, לערוץ שקראו לו Girl Abroad. המטרה שלי שם היה באמת לדבר על כל מיני נושאים של לייפסטייל ושל ביוטי, ושל כאילו לפתוח את העולם קצת ל... איך זה מבחינתי לגור בארץ, ולדבר קצת על כל מיני דברים שרציתי לדבר עליהם. ואני הפסקתי עם זה, הרגשתי שאני לא מצליחה לפצל את הזמן שלי באמת, ולהיות אותנטית בשני ערוצים בו זמנית. והרגשתי שזה פשוט לא נכון לי, ושאני חייבת לתת את כל כולי לערוץ שלי כאן בארץ, ולעוקבים שלי כאן בארץ וכולי, ולכן הפסקתי עם זה. קראו לערוץ Girl Abroad, ולכן גם קראתי לאודם שלי עם אופרה Girl Abroad, והיום... אני כאילו מרגישה שגם אני התבגרתי, אני כבר לא גרל, אני וומן,
ואני כן מאוד מאוד מתגעגעת לתוכן, לתכנים האלה באנגלית. בוא נגיד את האמת, אני צורכת את רוב התכנים שלי באמת באנגלית. זה גם הגיוני שאני אעשה גם תוכן באנגלית. כמובן יש לזה גם את ההזדמנות של אולי גם להצליח קצת מעבר לגבולות של ישראל, אבל זה לא המטרה העיקרית שאני עושה את זה. אני באמת עושה את זה כי אני גם מרגישה שאני יכולה להתבטא הרבה יותר טוב גם באנגלית, שזאת השפת אם שלי. ובפודקאסט, כאילו הרבה יותר חשוב, פה אני עוד עושה מלא טעויות בעברית, וזה עוד איפשהו מתקבל, כי אתם כאילו רואים אותי והכל. אבל מרגיש לי שאם יש רק שמה, זה לא עובר טוב אם העברית לא לגמרי תקנית, ואני יכולה פשוט, כמו שאמרתי, לבטא את עצמי הרבה יותר טוב באנגלית. זה משהו שאני עוד עובדת עליו, זה עוד לא קורה. השם של הפודקאסט, אני יודעת כבר, אני רוצה שזה יהיה The Woman Abroad, כי אני כבר לא Girl Abroad, אני כאילו Woman Abroad. ואני רוצה שהתכנים שלי יהיו באמת על יזמות של נשים, וקריירה והורות, וקצת ביוטי וקצת אופנה, הרבה מוטיבציה, הרבה כזה growth, כאילו למצוא את הגדילה, את הצמיחה, את ההתפתחות האישית של כל אחת. זה מה שאני רוצה, אז אני כאילו חושבת על זה בימים האחרונים יותר ברצינות. יש לי בעיה קטנה שאני זוכרת שקניתי מיקרופון לצורך זה לפני איזה שנה, ואני פשוט לא מוצאת את המיקרופון. אז יש לנו בעיה טכנית מאוד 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 חמורה כרגע, אבל כן, אני מניחה שבהמשך אני אעדכן אתכם אם ומתי ואם זה באמת קורה. אני הולכת לשים פריימר לעיניים, השאדו אינשורנס של Too Faced, שזה מביא אותי כאילו לעוד נושא שמאוד מאוד קשה לי איתו כרגע, אבל שוב, אני מנסה לא לשים על עצמי יותר מדי לחץ. זה כאילו ה-work-life balance הזה. אני נמצאת כרגע בתקופה שכאילו ה-life, ה-family, כל הצד הזה המשפחתי ושל החיים האישיים, הם מבחינתי לוקחים את הבמה, את מרכז הבמה בחיים שלי, וזה קשה, זה קשה. אני כאילו בתקופות של פתאום אני מלא מלא עשייה, מלא עבודה, פתאום אני בתקופות שאני מלא מלא משפחה, זה בסדר, ואני מרגישה שהילדים שלי כרגע באמת נורא צריכים אותי, כאילו אני מדברת גם ספציפית כרגע שעידן גם בחול, כן? אז מן הסתם. אבל התקופה האחרונה, אני שמה באמת הרבה דגש על המשפחה שלי, על להיות בבית, על לעשות את כל העבודות. תקשיבו, אני עושה שתי מכונות של כביסה כל יום. כל יום. שישה אנשים זה מלא כביסה. ולא רק שישה אנשים, זה כאילו ארבעה ילדים שכל היום מתלכלכים, פולטים, קאקי, פיפי, הכל. אתם לא מבינים, כל היום אני עושה כביסה, כל היום. כמובן שאני עובדת במקביל, כאילו המותג שלי ממשיך ועובד והכל, ואולי רגע גם הזדמנות טובה לקחת רגע שנייה ולהגיד לכם באמת המון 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 תודה על ההשקה המוצלחת של המוצר איפור הראשון שלי, שאני עכשיו הולכת להשתמש בו, The Game Changer. אני הוצאתי לטובת הסרטון הזה פלטה חדשה לגמרי, תראו, חדשה לגמרי, כי שלי פשוט נראית קטסטרופה מרוב שאני משתמשת בה, גם עם האצבע, הכל נראה כמו זה מלוכלך כבר, אז הנה, תראו אותה כאילו נקייה ויפה. באמת באמת תודה, ואני גם אגיד לכם שאנחנו עובדים מאוד מאוד קשה לקראת ההשקה של המוצר הבא שלי, שזה צפוי להיות לקראת פסח. סוף מרץ לקראת פסח, אז אני ממש מתרגשת. תנחשו למטה בתגובות, מה דעתכם, מה אתם חושבים המוצר איפור הבא שאני משיקה. מאוד מסתקרן אותי לראות אם אולי אתם, יש לכם איזושהי הרגשה, או שכבר הצלחתם לנחש. ואני אגיד לכם, זה לא האודמים. אודמים, אני יודעת שאתם יודעים שאני עושה, זה לא האודמים. מה אני עושה היום? וואו, אין לי מושג. ג'אנגו. אני קוראת ביט דאון עם ביג פלאפי, ואני מתחילה פשוט עם מעבר, כי אני אגיד לכם את האמת, אני עדיין לא בדיוק יודעת מה אני עושה, וזה תמיד טוב להתחיל ככה. לגבי קיטו, אני אתקן אתכם, קיטו הולך נהדר, אני, כמו שאתם בטח רואים בסטוריז שלי, אני קוראת מלא ספרים על זה, ואני עושה את זה, אם מישהו לא הבין מהסרטון שהסברתי מה זה קיטו, אני לא בדיוק עושה את זה רק בשביל לחזות, אוקיי? אני יש לי במשפחה נטייה לסכרת, נטייה לקולסטרול, נטייה להרבה דברים בריאים, ואחרי הרבה הרבה מחקר והרבה ספרים שקראתי, קיטו זה פשוט דרך חיים מאוד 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 בריאה. כל מי שעשתה קיטו כאילו מסכימה איתי ואומרת וואו זה מדהים, ואיך מרגישים אנרגיה ומרגישים טוב וכל הדברים האלה. עכשיו אני עושה את זה מאוד מאוד מבוקר, זה מאוד חשוב להגיד, בדיקות דם וכולי, כדי לוודא שבאמת אני בריאה ושיש לי מינרלים וויטמינים כמו שצריך, ושהכולסטרול שלי טוב ושהסוכר שלי טוב ושהכל טוב,
שום דבר לא עושים בחיים מבלי להבין אותו ולהחקור אותו. וחשוב לי להגיד שאני מקבלת המון תגובות שאנשים שאומרים לי, "Oh my God, איזה נורא זה שאת מחנכת אנשים שפחממות זה לא בריא ולא טוב." שום חבר'ה, זה לא אני המצאתי. פחממות עובדתית זה הסוג תזונה, כאילו, הכי פחות בריא, הכי פחות שהגוף שלנו באמת צריך. לגבי ההתפתחות של המוח וכל הדברים האלה, הגוף שלנו יודע גם אם הוא לא מקבל פחממה, להפוך, כאילו לייצר לבד סוכרים להעביר למוח. הגוף שלנו מאוד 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 חכם. שוב, לא רופאה ולא תזונאית ולא כלום, אני מדברת אך ורק על מספרים ומחקרים שאני קראתי. עכשיו, יכול להיות שבעוד כמה שנים אנחנו נגלה שזה טעות וזה לא נכון, יכול להיות. אבל אפשר גם להגיד את זה לגבי התזונה שאכלנו במשך המאה השנים האחרונות, שלימדו אותנו ששומן זה הדבר שלא בריא, והכל היה low fat ולow fat ולow fat, והיום כולם יודעים, זה לא נכון. כל ה-low fat diets האלה הם לא כל כך בריאים לגוף, הם לא נכונים לגוף, ולאכול כל היום פחממה, זה לא דבר טוב. אני מבינה איך אנשים מסתכלים מהצד ורואים, אימאלה, מה זה התזונה הנוראית הזאת? מה את אוכלת? זה לא בריא, וזה גם לא אחראי להגיד לאנשים, פחממות זה לא בריא, ותאכלו כל היום שומן. תשמעו, כל דבר בחיים צריך לחקור אותו בעצמכם, להבין אותו ולהבין איך הדבר הזה עובד, ואיך בעצם קיטו פשוט משנה את כל התהליכים בגוף. אני לא מעודדת אף אחד לעשות את זה, אני פשוט משתפת את מה שאני עושה, ואני חייבת להגיד לכם שאני מרגישה נהדר עם זה, מעבר לזה שכמובן ירדתי באמת במשקל בצורה טובה ובריאה, ואני לא מרגישה רעה, ואני עושה את זה עם מאכלים מאוד בריאים, כמו ביצים ואבוקדו וסלטים, ואני אוכלת מלא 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 ירוק, פשוט אני מרגישה נפלא. זה מוביל אותי לפוסט שהעליתי לאינסטגרם בשבוע שעבר, מתי זה? כן, בשבוע שעבר, אני רוצה לדבר על זה, זה חשוב לי לדבר על זה. אבל רגע, לפני שניכנס, בואו נמשיך עם הצלליות. מאוד קשה לי להתרכז, גם לדבר, גם צלליות. רגע, מה נעשה עכשיו? בא לי לוק קל, יומיומי קל כזה. לקחתי פעם מהיטפן, בעיניי הצללית הכי טובה בפלטה. במקרה ולא ראיתם אם אין לכם אינסטגרם, או אתם לא עוקבים אחריי. לפני כמה ימים העליתי פוסט עם תמונה של הבטן שלי, שהרזקתי את הבטן קצת עם הידיים, כדי שיוכלו כזה לראות באמת את המרקם של האור בבטן שלי. וכתבתי שם שפעם נורא נורא התביישתי מזה, וניסיתי להסתיר את זה. היום אני מבינה שזה פשוט, זה חלק כאילו מאוד מאוד טבעי מהגוף, כי אני ילדתי 4 פעמים, ומן הסתם המרקם בבטן שלי שכל פעם גדלה וירדה וגדלה וירדה, זה לא יראה אותו דבר. כל הפוסט הזה היה לשתף את התהליך של קבלת הגוף שלי עם עצמי. מה שנקרא, יש כזה מגמה בעולם שקוראים לזה body positivity, זאת אומרת חיוביות נגד, כלפי, לא נגד, חיוביות כלפי הגוף שלך. קבלה של הגוף שלך, ללמוד לאהוב את הגוף שלך, גם אם יש דברים בגוף שלך שאת לאו דווקא אוהבת. ואני חושבת שיש הרבה אנשים שלא כל כך מבינים את המשמעות של body positivity. אני אומרת את זה בעקבות כל מיני תגובות ששמעתי ושקיבלתי וששאלו אותי וכולי. חשוב לי להגיד, תקשיבו, אני לא מרוכזת באיפור בכלל. לא מרוכזת, אני מרוכזת באמת בעיקר במה שאני אומרת כרגע. יש אנשים שאמרו שאני סוחטת, מנסה לסחוט לייקים עם התמונה. עכשיו, רגע, כמובן חשוב לי להגיד שלאור כל, כאילו, לאור באמת מספר ממש בודד של תגובות כאלה, היו מאות תגובות שאנשים אהבו את הפוסט והכל, וכמובן שזה לא הרוב, אבל כן חשוב לי בכל זאת לדבר על זה, כי חשוב לי לחדד את זה שאני עוברת תהליך ואני משתפת אנשים על התהליך שלי, וזה שאני מעלה תמונה כזאת זה לא אומר, זהו, אני מקבלת את עצמי בדיוק איך שאני, ואני אשלמה עם עצמי לכל החיים, וזהו. ולא משנה איך אני אראה, ולא משנה מה, ברור שלא. ומישהי כתבה לי תגובה שהיא אמרה שהיא לא משנה כמה היא מנסה להתאמן על זה, כאילו היא לא מצליחה וכולי, ואמרתי לה, הגבתי לה בחזרה, שמבחינתי זה כמו ספורט. צריך כל הזמן להתאמן על האהבה והקבלה של עצמנו ושל הגוף שלנו, ואפילו אם ליום אחד, כמו עם ספורט, אם כאילו אנחנו מפסיקים לתקופה, אנחנו מאבדים את כל הכושר, אז אותו דבר גם עם האהבה וקבלה של עצמנו. אם אנחנו כאילו לרגע
מפסיקים, שוכחים, או כזה יורדים מזה טיפה, ולא מזכירים לעצמנו כל יום, ומחזקים את עצמנו כל הזמן, אז גם את זה אנחנו נאבד. זה משהו שצריך כל הזמן לעבוד עליו ולהתאמן עליו. זה לא משהו שכאילו מדליקים אור ואומרים, "או, הנה, עכשיו אני מקבלת את עצמי, וזהו." זה תהליך, ואני רציתי, באמת, בגלל שיש לי פלטפורמה כל כך גדולה, רציתי באמת לשתף את זה שגם אני, בגלל שאני שמה לב שאני לא מצליחה להתרכז עם הצלליות תוך כדי שאני מדברת על זה, אני עוברת בינתיים לגבות. הפרוט, קשב. בגלל שיש לי את הפלטפורמה המאוד מאוד גדולה, אז רציתי לשתף מהמקום הכי אמיתי, מהמקום הכי, הכי, הכי אותנטי, על זה שגם אני נלחמת בזה, ועל זה שגם הבטן שלי נראית כמו כל אנשים אחרי לידה, שנראית ככה. זה דברים שאנחנו כאילו מסתירים, אני מסתירה את הבטן שלי. לקח לי המון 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 זמן, כאילו, ואני עדיין לא שם, כן? אבל לקח לי המון זמן להתחיל לקבל את הגוף שלי. זה תהליך שקורה. כמובן שיש לי ימים שפתאום אני גם מסתכלת במראה, אבל לא מרוצה. וזה יש ימים כאלה ויש ימים כאלה. הייתה מישהי שאמרה שאם אני משתפת שאני עושה קיטו ועושה כל מיני דיאטות כדי להרזות, אז איך אני יכולה בעצם לבוא ולהגיד כאילו body positivity? אז בא לי להגיד כמה דברים בהקשר הזה. אז קודם כל, הרצון שלנו לחזור למשקל שלנו אחרי לידות, או להיות במשקל אחר ממה שאנחנו נמצאים היום, או להיות בריאות, חטובות, לראות טוב וכולי, זה לא נוגד את עניין ה-body positivity, את החיוביות כלפי הגוף שלנו. ההפך, חיוביות כלפי הגוף שלנו, זה אומר, אני אעשה את כל מה שהגוף שלי צריך, אם זה לאכול נכון, אם זה לעשות ספורט, זה לשמור על הגוף שלי, לאהוב את הגוף שלי, גם אם זה שאני רוצה אולי לשנות או לשפר דברים בגוף שלי, זה לא אומר שזה לא סותר שאני גם מקבלת את הגוף שלי גם כמו שהוא. זאת אומרת, אפשר לקבל את הגוף ועדיין לרצות לעבוד עליו ולשפר אותו. זה אותו דבר כמו עם הנפש. אני יכולה לקבל את עצמי, לאהוב את עצמי ולהיות מלאת ביטחון עצמי, אבל עדיין לרצות לשפר דברים אצלי, להיות פשוט קשובה לעצמי, לגוף שלי, ואני לא חושבת שזה דברים סותרים. וזה שאני עושה קיטו, וזה שכאילו בעבר, גם כאילו הייתה מישהי שדיברה על זה שבעבר דיברתי על דיאטות קיצוניות אחרות שעשיתי. נכון, עשיתי דיאטות קיצוניות כי לא הייתי שלמה עם הגוף שלי. ההפך, אני חושבת שזה שאני עברתי תהליך ואני היום לא בוחרת לעשות דיאטות קיצוניות כדי להרזות, אלא אני עושה אורח חיים בריא יותר ותזונה אחרת וספורט וכל הדברים האלה, זה מראה באמת על ההתפתחות שלי, על התהליך שאני עוברת, כי body positivity זה תהליך, ואני לא, אני לא מרגישה פחד או מבוכה היום לדבר על זה, מה שפעם כן אולי, כן, פחדתי להגיד בכל רם, יש דברים בגוף שלי שאני רוצה לשנות, אני רוצה להוריד את המשקל אחרי לידה, פחדתי להגיד את זה, והיום אני אומרת ההפך, בגלל שאני ממש מקבלת את עצמי כמו שאני, אני לא מפחדת להגיד שכן, אני אשמח לחזור למשקל שלי מלפני הלידה. ואני גם מקבלת את עצמי עם זאת שאחרי 4 לידות, הגוף שלי לעולם לא יחזור לראות כמו שהוא נראה לפני. ולעולם לא יחזור, אולי כן, אולי לא, אני לא יודעת, אבל כנראה לא יחזור באמת למשקל שלפני הלידות. זה שאני רוצה שזה יגיע לשם זה בסדר, אבל זה שיש לי את ההבנה היום שזה כנראה לא יגיע לשם ואני מקבלת גם את זה, זה body positivity מבחינתי. אני בעצם גם באתי להראות את עניין המרקם האור, כאילו את הסימני מתיחה ואת הכפצ'וצ'ים וכל זה. ויש עוד תגובה שקיבלתי שממש הצבנה אותי בהרבה הודעות בפרטי, שאנשים רשמו לי, יש לי מכשיר לייזר, יש לי סרום, יש לי טיפול, יש לי חולי וחולי וחולי, שתוכלי לבוא כאילו ולעשות אצלי. לא קראתם את הפוסט? אני מקבלת את זה. כאילו, הכל טוב. זה היה מצחיק. רגע, רגע, ריכוז, ריכוז. עכשיו, אני רוצה גם להתייחס לזה שהיו אנשים שממש לקחו את הצילומים שלי ויצאו עליי באינסטגרם שלהם, בסטוריז. זה בסדר. אני אגיד לכם את האמת, אני מעדיפה שתצאו עליי באינסטגרם או ברשת או בכל מקום, משל שתוציאו את המרמור שלכם על אנשים אחרים שכבר, ש,
שהם אולי אנונימיים יותר, או שהם צעירים יותר ממני, או שאין להם באמת את הביטחון העצמי אולי שיש לי, ואת האור של פיל שפיתחתי במשך השנים, שלא ידעו להתמודד עם זה ויקחו את זה למקום מאוד מאוד רע. אני כבר הגעתי למצב שתגובות כאלה כבר מחזקות אותי עוד יותר, אז זה בסדר. אם אתם רוצים להוציא מרמור על מישהו באינטרנט, תעשו את זה כלפיי, כי אני יודעת להתמודד עם זה היום. אל תעשו את זה על אנשים שהם חס וחלילה, באמת, כאילו על חברות שלכם, בוואטסאפ. אתם רוצים, אתם ממורמרים, אתם רוצים להפנות את הכעס ואת האגרסיה שלכם כלפי מישהו, תעשו את זה נגדי והכל טוב. מה שאנשים צריכים להבין זה שכשבעצם נכנסים לאינסטגרם ומתחילים לדבר על מישהו ולעשות לו שיימינג, אין מילה אחרת, שיימינג, calling them out, אומרים ש... הם סוחטים לייקים, אומרים שהם מנסים לרכב על הטרנד של body positivity, כי זה יביא להם עוקבים ולייקים. זה שיימינג, זה שיימינג, וזה לא קבלת האחר, זה לא inclusivity. ההפך, צריך להבין שכל אחד עם ה-body positivity שלו, זה כל אחד יש לו את הדרך שלו לעבוד על קבלת האחר, קבלת השונה, קבלה של עצמו. עצם זה שאנשים כאילו נכנסים אליי למוח ומנסים לפענח, מנסים לפצח את למה אני עושה את מה שאני עושה, ולעשות את זה בפומבי באינטרנט, קוראים לזה שיימינג. ואם אנחנו מנסים להתייפייף פה ולדבר על זה שאנחנו body positive, ואנחנו girl power, אנחנו פמיניסטיות, אנחנו כאלה וכאלה וכאלה, אבל לבוא מנגד ולעשות שיימינג למישהו באינטרנט על זה שהוא משתף את התהליך האישי שלו, אז אני מצטערת, זה הדבר הכי הפוך מלהיות body positive ולהיות inclusive ולקבל את האחר. אם אנחנו רוצים לקבל את עצמנו, אנחנו צריכים גם לדעת לקבל את האחר, את השונה, ולהבין שלכל אחד יש את הדרך שלו לנסות לגדול, לצמוח, לחזק את עצמו, להיות body positive. אתם מכירים את המילה הזאת, fake it till you make it? לפעמים עצם זה שאנחנו עושים faking it, כאילו אנחנו body positive, אנחנו בעצם גורמים לעצמנו להיות body positive. זה גם דרך, זה גם שיטה. תעשו כאילו יש לכם ביטחון עצמי, מתישהו יהיה לכם ביטחון עצמי. אנחנו צריכים ללמוד לקבל את הדרך של כל אחד האחר, ולא לעשות שיימינג לאנשים באינטרנט. שוב, אתם רוצים לעשות שיימינג למישהו, תעשו את זה עליי, כי שוב, אני יודעת להתמודד עם זה הכל טוב, אני לא לקחתי את זה קשה. זה היה לי חשוב לדבר על זה, כי אני חושבת שהרבה אנשים לא מבינים מה זה באמת אומר להיות body positive, להיות inclusive, להיות פמיניסטיות. אתם רוצים לקרוא לזה סוחטת לייקים בפוסט שהעליתי? סבבה, אני סוחטת לייקים, אין שום בעיה. כל המטרה של אינסטגרם זה שכשמשהו נוגע במישהו, שמישהו אוהב פוסט, אני עוברת עכשיו לפה. אמרתי לכם, אני הכי גרועה בלהתרכז. כל הקטע שכשאנחנו מעלים דברים לאינסטגרם, והמטרה זה באמת כדי לקבל חשיפה, כדי לקבל לייקים. כל פעם שמישהו נותן לייק לתמונה, זה אומר שהוא הזדהה עם התוכן, ושהוא רוצה שהתוכן הזה יגיע ליותר אנשים, כי ככל שיש יותר לייקים ואינגייג'מנט על תמונה, התמונה תגיע ליותר ויותר אנשים. ואם תקראו לזה סוחטת לייקים, סבבה, סוחטת לייקים, כי מבחינתי זה מסר שחשוב לי שיגיע להרבה אנשים. ואם דרך כל הלייקים שאני מקבלת על התמונה הזאת, זה יגיע להרבה נשים, אנשים, נערות, והם יתחילו לאהוב את עצמם או לקבל את עצמם ואת הגוף שלהם קצת יותר, והפוסט שלי נותן השראה למישהי אחרת, וואלה, השגתי את המטרה, כי זאת המטרה של האינסטגרם שלי לפחות, לתת השראה, להיות מקום חיובי, לתת במה לנושאים חשובים שאני רוצה לדבר עליהם. זה התוכן שלי ומותר לי לעשות בפלטפורמות שלי מה שאני רוצה. וכמו שאומרים, אם לא טוב לך, יום טוב לך. This is clickbait. Yep, clickbait, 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 clickbait. טוב, אז כמו שראיתם, שמתי ליט על כל האפף, ועכשיו אני עוברת לקירה קירה, ואני הולכת להוסיף פשוט טיפונת עוד ניצנוץ, כי אני אוהבת להיות אקסטרה גם ביום. אם כבר, אז שיהיה כבר. הלו. אני מסיימת עם הצלליות כרגע, לא בא לי יותר. האמת שהבאתי את הפלטה של פאט מגראף גם, כי אמרתי אולי אני אנסה את זה, אבל זהו, אני לא צריכה יותר איפור עיניים. אני סיימתי את שלי. בוא ניקח קצת
eyeliner, master precise curvy. אוי, יא, נשתמש בזה? וואו, אני לא יודעת, יהיה לי קל, קשה, בוא נראה. אני פשוט, אני לא עושה ממש ממש eyeliner, אני רק משחירה את קו הריסים שלי, אתם רואים? כאילו ממש בקטנה. מאוד קשה לדבר ולעשות את זה ביחד, אז I'll be right back. כן, אני הולכת לעגל ריסים עם העגל חדש. שהוא מייקאפ פוראבר. בזמן האחרון אני פשוט לא מרוצה ממעגלי ריסים בכלל. עשית משהו? או, יא, אוקיי. או שפעם פשוט הריסים שלי היו במצב הרבה יותר טוב. זהו, די, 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 די. You're not going anywhere anyways, Ashley. Nobody cares about your eyelashes. למאסקרה אני משתמשת בלוריאל טלסקופיק פוסילס. Love it. קצת ברונזר לנשמה, physician's formula, body, body, not body, butter bronzer. בקיצור, לגבי הפודקאסט, oh my god, איזה ריח, כל פעם, קוקוס, קוקוס. לגבי הפודקאסט, יכול להיות שיהיו כאלה שהתבאסו עליי שאני בחרתי לעשות את זה באנגלית ולא בעברית. זה פשוט באמת מרצון אישי לעשות משהו אחר ושונה וכמו שצריך גם, אבל אני יודעת שיש המון המון המון, כאילו בוא נגיד ככה, כשביקשתי המלצות על פודקאסטים באינסטגרם, אז קיבלתי באמת המון המון המלצות ממכם על פודקאסטים גם באנגלית, זאת אומרת זה הראה לי שגם אתם מקשיבים לפודקאסטים באנגלית, ולכן אם זה מעניין אתכם, אתם מוזמנים להקשיב לפודקאסט שלי, גם שהוא באנגלית. אני יודעת שתהיה לי קצת בעיה בלארח אנשים, כי כאילו אני בארץ, אז יהיה בעיה, כי הרבה אנשים אולי יפחדו לבוא לפודקאסט שלי ולדבר באנגלית, כי זה לא השפתם שלהם, אבל אני מקווה שאנחנו נתגבר על זה ונצליח בכל זאת, כי כן, אני רוצה מדי פעם לארח נשים אחרות, שיכולות לספר לנו על הסיפור שלהם, על הדרך שלהם, על כל מיני נושאים, אם זה הורות, אם זה entrepreneurialism. אוקי דוק. לגבי מה ששמתי על השפתיים שלי עכשיו, זה מה שנקרא, תצטרכו לחכות עוד קצת כדי לדעת מה זה. Let's take down the hair, which is a complete mess. סבבה, זורם, עובד. סלחו לי שאני נראית ככה. תודה שהייתם איתי בשעת חפירה הזאת. תמיד שאני עושה סרטונים כאלה, אני אומרת לה, היא נשבעת, אני אומרת לעצמי מראש, אל תעשי את זה סרטון של חצי שעה. ובסוף אני תמיד עוברת את החצי שעה אפילו. טוב, אז אני מצטערת, אני פשוט אסיים כאן, ואני אגיד לכם, המשך שבוע נפלא. אם עוד לא נרשמתם, תרשמו לערוץ, ואם אתם עוד לא באינסטגרם, תצטרפו לערוץ, ואם עוד לא לחצתם פעמון, תלחצו על הפעמון, ואם לא סיפרתם לחברות שלכם, תספרו לחברות שלכם שאני קיימת, ואני ממש חמודה, נכון? אנחנו ניפגש בסרטון הבא. צ'או!